שלום כבוד ראש הממשלה, שמי חיה רענן, אני גרה בחברון, משפחתי בארץ כבר 9 דורות, הגיעו לארץ ישראל יותר מלפני 200 שנה, מסרו את נפשם ואנחנו עדיין ממשיכים למסור את נפשנו והקרבנו קורבן יקר מאוד בחברון. הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו את ארץ ישראל, זה כתוב בתנ"ך, התנ"ך זה הקושן שלנו, כל אומות העולם מאמינים בתנ"ך, יודעים שארץ ישראל שייכת לעם ישראל. מדרור הקלמנט, אנחנו עדיין עושים אותו דבר, הם לא מכירים בנו ואף אחד לא רוצה לתת לנו כלום בתמורה לכל הדברים שאנחנו נותנים. אז זהו, מספיק. צריך פשוט להפסיק לקחת ולתת לנו ריבונות ביהודה ושומרון ולהחזיר לנו את הכבוד של להיות יהודי בארץ ישראל. קוראים לי בתיה ירנברג, אני גרה בבית שמש. אני חברת מרכז הליכוד. ביבי, אתה צריך לחזור לעצמך, לחזור למפלגה שלך. אנחנו המפלגה הכי גדולה בארץ בשביל זה, בגלל שאנחנו איתנים ועומדים על ארץ ישראל. אתה צריך להגיד לא לאויבינו וגם כן לחברינו, כי הם יכולים לחייך ולהגיד שיכולים לסמוך עליהם, וזה לא נכון, זה שקר. כל מדינה עם האינטרסים שלו, ואנחנו עם האינטרסים שלנו, האינטרסים שלנו מובהקים, אנחנו צריכים להחזיק בכל ארץ ישראל, כי זה שלנו. שלום, שמי שוש שילה מקדומים. בעזרת השם אנחנו נצליח, למרות שהייאוש נגע במחנה שלנו, כאילו אין מה לעשות, כאילו הכל אבוד, בעצם הרימו את הדגל של תקווה לעשייה ובעזרת השם להצלחה. שמי אדווה נווה, אני רוצה להזכיר לראש הממשלה שארץ ישראל לא שייכת רק לעם שיושב כרגע בארץ ישראל, אלא לכל העם היהודי בעולם. אין לאף ראש ממשלה זכות לוותר על חלקי מולדת. אמנם אנחנו היום רק 6 מיליון, אבל צריך לזכור שכל העם היהודי צריך להגיע לארץ ישראל, ואם אנחנו נוותר על חלקי מולדת, לאן הם יחזרו? קוראים לי שרה וכתבתי שיר לכבוד ארץ ישראל. ארץ ישראל לא למכירה. ארץ ישראל היא ארץ הבחירה והיא לא למכירה. בורא עולם מבטיח אותה לאברהם, וזאת הבטחה שקיימת לעולם. לפני כמעט 4,000 שנה, אברהם הגיע עם יצחק לארץ המוריה. שם הקדוש ברוך הוא נתן את האות, וזה תקף לדורי דורות. האבות והאימהות נשאו כאן אלפי תפילות, והם ראו שבאחרית הימים יגיעו הרבה עליות. שכם, חברון וציון יקנו בכסף מלא, ובעזרת השם נראה את עיר ציון תמלא. למען ציון לא יחשה, ולמען ירושלים לא ישקוט. גם אם אובמה וקרי רוצים שברית מוות לכרות, ארץ ישראל לא למכירה. לא סתם הגענו הנה אחרי גלות של 2,000 שנה. אנו קוראים לראש הממשלה ולממשלה להתנגד בכל תוכנית חלוקה ומסירה. ארץ ישראל שלנו בלב ובנשמה, וכאן נמשיך להפריח את השממה. ריבונות מלאה על יהודה ושומרון, זה כעת הפתרון. אנו קוראים לעלייה המונית, ולא חס ושלום לאיזו תוכנית צדונית. נתניהו חזק ואמץ, יהיה חזק כיהושע וחזקיהו. ואנו נראה את גואלנו מגיע לארצנו, במהרה בימינו, שנזכה גם ממש במהרה לעלות ולרקוד לבית הבחירה בו נהנה מזיו השכינה. שמי רחל גוברי ואני ממנואל. אין כוח יותר חזק אצלנו מאשר האחדות, שעם ישראל מאוחד בדעה אחת והולך יחדיו לאורך התורה עצמה. הקדוש ברוך הוא מלווה אותנו לכל הדרך. על יישר כוח שלמשיך להיות מאוחדים ונשאר כולנו תמיד לנצח בארץ ישראל השלמה. אני נעמי וייל, משדמות וחולה בבקעת הירדן. פונה אליך, ראש הממשלה. העם אוהב את ארץ ישראל, העם רוצה להישאר בארץ ישראל בכל חלקיה. אין מקום לפשרות ואין מקום לקניות. אנחנו חזקים, אנחנו איתך, כשאתה תעשה את הצעדים הנכונים, לשמור על כל ארץ ישראל. עם ישראל בוטח בקדוש ברוך הוא, שנתן לנו את המדינה הזאת, ואנחנו נשאר כאן בכל חלקיה. קוראים לי אלישה ואני כמה שנים כבר גר בארץ.
אנחנו צריכים לחזק את העניין של ארץ ישראל שייך לעם ישראל. שמי עמיחי מימרום, אני מנהל ישיבת האסגר במעלה אפרים. אני קורא קודם כל לציבור היקר שבא לכאן, היה מוכן להקדיש זמן יקר ולבוא למעל הזה ולתמוך בהחלת הריבונות שלנו על ארץ ישראל, ובית למנהיגים שלנו ובפרט לראש הממשלה. יש לנו עוצמה, יש לנו את הכוחות, יש לנו את היכולת להוביל את התהליכים האלה של חזרה לארץ ישראל והחלת הריבונות. אנחנו ניתן לכם את הכוח ואתם תעשו את מה שצריך. ואני ישבתי אין ספור פעמים עם ראש הממשלה בנימין נתניהו, שאני אפילו הגעתי לחוות וואי, והוא אמר לי, יהודי, תסתכלי לי בעיניים, אני לא חותם שום דבר. ואנחנו יודעים ורואים מה שהוא חתם, מה שהוא יפקיר, ומה שאנחנו משלמים. ואנחנו את המאבק הזה לא נרפה מהמאבק הזה לעולם עולמים, לא רק בשמנו, בשם כל עם ישראל, ויותר מזה, בשם השם. קוראים לי חווה גולדמן ואני גרה בירושלים. אסור להפקיר לכל הממשלה, לכל ממשלות ישראל, את ארצנו ועמנו. חייבים לשמור גם על הארץ וגם על העם לנצח נצחים. שרה קרונמן, ואני אומרת, מה זה, מה השאלה הזאת, אם שיכירו בעם היהודי במדינת ישראל כעם היהודי? איפה אנחנו נלך, כמו שכולם אומרים כאן? זרקו אותנו מכל מקום, ואין לנו מקום ללכת, אז אנחנו חייבים להישאר כאן, והקדוש ברוך הוא ישמור עלינו. קוראים לי רותי קרול, נולדתי כאן בירושלים. יש לנו רק ארץ אחת, כולנו מכירים בזה. שמי שרון קץ, אני גרה באפרת, ואני רק רציתי להגיד לראש הממשלה שאני יודעת שאתה אוהב את ארץ ישראל כמוני, כמו כל הנשים וכל הגברים כאן, ואנחנו רוצות של הארץ שלנו, שהשם נתן לנו, הארץ שלנו שאנחנו לחמנו בשביל זה, הארץ שאנחנו רוצים לגדל את הילדים שלנו, על כל ההרים, על כל הגבעות, שזה יקר בשבילך וגם יקר לך וגם יקר לי. ובבקשה, לשמור על ארץ ישראל והשלמות של ארץ ישראל. שלום, אני רותי כהן. הארץ של העם יהודי, לא של העם ערבי. קוראים לי ציפי שליסל מחברון. אני רוצה לקרוא לראש הממשלה שבא לנחם אותנו כשאבי נרצח לפני 15 שנים, שלא יפקיר את ארץ ישראל לרוצחים ולאויבים. רק ריבונות יהודית על כל רחבי ארץ ישראל תשמור ותגן על עם ישראל. שמי שרה רופא מגבעת שמואל. ביבי, אנחנו פונים אליך, שמור על גאוות לאומיות שלנו, שמור על הבית שלנו, אין לנו ארץ אחרת. נטלי דוברון סופלד, אני עליתי ארצה לפני 34 שנים, ואני יודעת שאין לנו מדינה אחרת, זה המדינה שלנו, זה האדמה שלנו, ואין שום היגיון לחלק את האדמות של ארץ ישראל לאויבים שלנו. שמי בלה לוין, אני עליתי מאנגליה בגיל 12, מתושבת קדומים שבשומרון כבר 27 שנים, ואני רוצה להגיד לביבי שאני קראתי את הספר שלו, מקום תחת השמש, ואני רק מבקשת ממנו שהוא יקרא את הספר שלו ושיזכור מה שהוא כתב שם ולא יוותר על אף מילה שהוא כתב שם. שמי שרה דולב. קודם כל, אני מאוד חשוב לי להגיד גם לנו וגם לך ביבי, אנחנו צריכים לדבר פה רק על הזכות, אחרת אין לנו מה לחפש פה. זו הארץ שלנו, לא ביטחון ולא דברים אחרים. קודם כל, זו הארץ שלנו, אחרת אין לנו מה לחפש פה. שמי שרה בן אבי, אני מקרני שומרון, ואני רציתי להגיד לביבי שאת ההורים שלי גירשו שלוש פעמים. פעם גירשו אותם מהבית לגטו באירופה, פעם גירשו אותם מהגטו לאושוויץ, ופעם שלישית הבריטים גירשו אותם מחופי הארץ, כשהם הגיעו גירשו אותם לקפריסין. ואני קיבלתי חינוך שאותנו לא יגרשו יותר מהארץ שלנו, כי זו הארץ שלנו. זהו, ככה ופשוט.
לא מגרשים יהודים מהבית שלנו. זאת הארץ שלנו לתמיד. אבריש מדינה, אני שואלת את ראש הממשלה למה הוא שינה את אורו. הוא אמר שאף פעם לא ייתן שם מדינת ישראל. עכשיו הוא רוצה לתת חצי מדינה לערבים. שמי דינה סטלר, אני גם צריכים פשוט לא לשכוח את זה. שארץ ישראל שייכת לעם ישראל על פי תורת ישראל, ואין על מה להתווכח. שמי אילן הירשפלד, אני באתי הנה מרעננה, התנחלות בארץ ישראל. ביבי, תעשה לי טובה, תגיד לכל העולם רק את האמת. האמת היא שארץ ישראל שייכת אך ורק לעם ישראל, לא לאף אחד אחר. שמי נאוה טמבר, אני גרה בקריית ארבע, ואני באתי לפה, ובאמת לא כל כך יודעת כאילו מה להגיד, מכיוון שזה הכל כל כך ברור לראש נורמלי, בריא, הכל כל כך ברור שקשה עוד להגיד משהו. וקודם כל זה שזה ארץ שלנו, ארץ אבותינו, ובעזרת השם ארץ ילדינו ונכדינו, בזה הכל מתחיל ובזה הכל הסתיים. אני יהודית קיבל מירושלים, רוצה להגיד משהו לראש הממשלה ביבי נתניהו. אתה רואה אוסלו, ראית מנתן כמה אלפי הרוגים, לא היה שלום, התנתקות, כל ישראל חזית, אפילו גרדים בכל העולם, בכל ישראל, גם בישראל, אז גם בתל אביב, בכל מקום אסטרטגים. אז בבקשה לביבי, תהיה חכם, תתייחס למציאות ולא לחלומות של הערבים. אתה יודע בדיוק מה המטרה שלהם, זה לשים את כל היהודים בים, להרוג אותנו, אין בכלל לא כמה תאים שלום. ובין כל בחור, אם אתה אוהב תנך, אתה תמיד מדבר על תנך, בתנך כתוב שהארץ ישראל לעם ישראל ולעם היהודי בלבד.